כשאנחנו מתבוננים כאן בפסוקים הללו שיעקב אבינו כאן מוכיח לבניו. כל הפסוקים האלה הם תוכחות ומוכיח לבניו לפני מותו. הוא רוצה לכוון אותם לדרך הישר ולגלות להם את כל אחד את הניואנסים הקטנים שכביכול פגמו במעט בגדולה של האחים. אתם יודעים, אישה יפה שרוצה להתייפות, היא לוקחת מראה, לא סתם מראה, מראה מגדלת, כדי לראות גם את הקטנים הקטנים, גם אותם להסיר. כך משלו את זה בעלי המוסר, אדם שרוצה באמת להתייפות בנפש, אז הוא לוקח ספר מוסר שיגדיל לו את הדברים שלכאורה נראים קטנים והם מלכלכים אותו. מה יעקב אבינו לבנה ואומר להם, יקבצו בני יעקב. אמנם בסוף אני לא יכול לגלות לכם את אחרית הימים, אז מה זה קשור? אם לא הצלחת לגלות את אחרית הימים, מה קשור עכשיו שפתאום עברת לעניין של הוכחה, איך להוכיח את הבנים, איך לגלות להם מה כל אחד חסר ומה הוא צריך לתקן? מה העניין? אלא רבותיי, למה הקץ לא מגיע? למה העולם לא מגיע לתיקונו? למה לא בא המשיח? למה? מה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לגאול? ודאי שכן. הוא רוצה יותר מאיתנו. אלא מהי? נרואים. אומר לי, יעקב אבינו, לא הצלחתי לגלות את הקץ, בכל נגלה לכם מה מפריע לכם להגיע לקץ הנכון. כל אחד צריך לדעת שנקודה קטנה ומכוערת יכולה להרוס את כל המבנה, את כל הקומפלקס. צריכים להיות עירניים ובלבלו לדברים הקטנים ביותר שנראים בעינינו כדברים אולי שוליים. אה, צריך יותר מדי, תגזים, הכל. לא, לא, רבותיי.